הייתי עכשיו אצל קאמי, אחרי ההזקה האחרונה. אז למה אנחנו עוצרים את החיים שלנו בשביל החרא הזה, באמת, וואי. אני חושב שאנחנו לא משיגים כלום, ושזה סתם, ושכאילו... קיצר, לברוח מהארץ כשאפשר. רק עכשיו יצאתי להביא כאילו את הדברים שלי לשם, כי אני אשאר שם היום. אז נראה מה אני אעשה אחרי... יש לי מחר משמרת במולה, אז אני לא יודעת מה אני אעשה אחרי זה. אבל וואלה, הכל חזר לקדמותו. כאילו, הולכים לבית ספר, יש לימודים, יכולה לתכנן יומיים קדימה, מטורף. אז סגרתי מלון, אבל עם ביטול חינם, לכי תדעי מה יכול לקרות. זהו, אם אני אתקע בחול, אני אעדכן.